השבוע אנחנו עוסקים במצווה של פרשס השבוע וגם בעניון דיומה. וברוך השם היום בשבילי זה יום חג. עשרות פעמים בחודשים האחרונים אמרתי לכם שבקרוב עומד לצאת ספר חדש מנחסו של שביעס. ספר הזה אמור היה לצאת בחודש אלול, שנה שעברה, לפני שהתחיל שנת השביעס, אבל מעומס עבודת הקודש ורבוצס תוירה ועוד עיכובים רבים, הספר התעכב שוב ושוב ושוב, וברוך השם, בשמחה גדולה, ספר יצא לאור. אתמול קיבלתי את הספרים הראשונים, מנחסו שמהדורת ליסוי, על שביעס, ושמחה גדולה לי. בעוד שעה קלה, אחרי השיעור, אני הולך לחגוג עם תלמידיי האהובים, חברי הכולל, שתי לחיים. אני אברך ברכס שחיונו על תלסקות נחדש, כאשר עיקר השמחה כמובן זה ספר חדש, אבל כדי לצאת כל ספק אני נוהג תמיד לברך על ספר חדש, נעשה סיום ובשמחה גדולה. אז הסוגה שבה אנחנו עוסקים היום זה שביעס, כי בפרשס השבוע נצטווינו להפקיר את כל הפרס שגדלים בשביעס שיש בהם קדוש השביעס. שישונם תזרה אס ארצחו ואוספתו אס תבואוסו, ושביעס תשמיתנו וניטשתו ואוכלו אביוני עמכו, וישלם תוכלך אס הסודה כן תס אלה קרמכו לזייסכו. נצטווינו להפקיר פרס שביעס, וזו הסוגה שבה אנחנו עוסקים היום. פלפלו האחרונים, האם מצווה על הגבר להפקיר או שמה הפקתא דמלכה? והתורה מפקירה את הפרס, וזה לא תלוי ברצון האדם. מהי נפקא מינה? נפקא מינה הכי פשוט, האם אדם צריך להפקיר? האם כדי לקיים את המצווה צריך לעמוד ולהפקיר את הפירות? או שמה כל מה שהוא צריך לעשות זה לאפשר לנהוג מנהג הפקר? אבל התורה היא זו שמפקירה את הפירות. נפקא מינה שני, אם אדם לא ציידינה, לא עלינו, אבל יהודי שלא מפקיר את פרי העץ, האם זה גזל? אם הוא לא הפקיר, אז הוא בעלים. הוא ביטל את המצווה שלו, אבל זה לא הפקר, אי אפשר לקחת. ומה הדין בצדיקים גמורים? אבל בעל השדה הוא חירש, שייטה או קטן. איך הם יכולים להיות בעלי נכסים? בירושה. האבא נפתל הבי סלומו היא גם חירש שייטה וקוטן יורשים, והם בידם להפקיר. ההפקר שלהם איננו תופס, כך מבוא לידי במסיח חוף אלף או בעוד מקומות, מילתא דפשיטא, שחירש שייטה וקוטן שאינם בני דעס לא יכולים להפקיר. האם זה הפקר או לא? גדול האחרונים, פסע שלחון סמחוף גמל, תלמידו הגדול של הגרור, רבי סור משקלוב, מנחס חינך פי דלת, הם סבורים שבשאלה הגדולה הזו נחלקו אבס יוסף והמבית, וזה חלק של הוויכוח העצום, האם קידוש השביעס נוהגת בפרס של גוי. פרס נוחרם, קידוש השביעס, ידועה הפלוקתה הגדולה, וכבר כתבתי בזה בעריכות גדולה בספר החדש, מנחסו שעל שביעס. בין השאר, עיקר המחלוקת זה בגלגל לתומס ומייסס. המבית סבור שיש קידוש השביעס בפרס נוחרם, ומשכך לא צריך לפריש תומס ומייסס. ואבס יוסף חולק עליו בתוכה והוא אומר צריך לפריש תומס ומייסס כי אין קידוש השביעס נוהגת בפרס נוחרם. בין השאר, כותב המבית, משתי סיבות לא צריך לפריש תומס ומייסס מפרס נוחרם. סיבה ראשונה, יש קידוש השביעס. ולשיטת המבית, עצם קידוש השביעס פותרת מתומס ומייסס. הנחה שנייה, זה הפקר. ואף על פי שגוי איננו מחויב במצווה השמיטה והוא לא צריך להפקיר, אבל זה הפקת הדמלכה, התורה מפקירה. ומשום שתי הסיבות האלה אין חיוב התרומה של מייסס, חיוב התרומה של הפרוש של תרומה של מייסס בפרס נוחרם שביעץ ישראל. כך כתוב תשובה סמאבית חלק א' סמין יהוד א', אף כעשרו יחל סמחוב ג', אבס יוסף כידוע חולק על המאבית. והיום אנחנו לא נרחיב בעצם השאלה פרס נוחרם קידוש השביעס, אנחנו מתמקדים רק על הפקר, כותב אבס יוסף. קודם כל, קידוש השביעס אלה כשעצמה לא פותרת מתומס המייסס, רק הפקר. ואבס יוסף כותב שהגוי איננו מפקיר, ולכן חייב את תומס המייסס.
ואחרינו מנה לבינו שזה המחלוקת. המבט סבור, התורה מפקירה אבקת הדמלכה, בסיוסף סבור לא, הגברה צריך להפקיר, ומכיוון שהוא לא מפקיר, ממהל יש חיוב תרומס ומייסס. קודם כל אני רוצה לו להקדים ולומר, אני חושב פשיטה לי, כמעט פשיטה לי, שכולי על ממוידם שאכן מדובר באבקת הדמלכה, ולא חובה שרובצת על הגברה להפקיר. וכך שיטס החזוניש בשבי הסמן יוטס אוס חוב דלד וצודק החזוניש. ואנחנו נבקר בשבעה סוגיות לחוירי כדי להוכיח את היסוד הזה. אבל לפני שאני מפליג למרחבי הבבלי הירושלמי הרמב״ם, אני רוצה להתמקד על שיטס הביס יוסף. אומרים האחרון המענל שהמאבי צבור הפקת את המלכה, ולכן הוא חושב ש גם פרס נוחם, זה הפקר, כי התורה מפקירה. אביס יוסף סבור שהגברה צריך להפקיר, ומכיוון שהגוי לא מצווה להפקיר, ולכן זה לא הפקר. חייב תומס המייסס. לא, אני חושב שלהדיה מבואר בביס יוסף הבנה אחרת. ואני רוצה לצטט את לישונו של אביס יוסף, מכיוון שהדברים כל כך חשובים. אביס יוסף חולק על המבית. ואני מצטט לשונו, ואף על גב דרחמונה אף קרה, ואף על גב דרחמונה אף קרה, כיוון דאי הוא לא אף קרה, חייבס. להדיו כותב אביס יוסף רחמונה אף קרה, אבל השיטה שלו, גם המתוירה מפקירה, אם הבעלים לא מפקירים, והם נוהגים מנהג בעלות, ולא מאפשרים לכל מי שרוצה לקחת, זה לא דן הפקה לגבי פתור, תרומס המייסס, כיוון דאי הוא לא אף קרה חייבס. ועוד כותב אביס יוסף, ואפילו תמצא לו עם דפטורו, אפילו אם נאמר לא, כיוון דרחמונה אף קרה זה פטור, שאני הוכה, דרחמונה אף קרה, מה שאין כן בשל גוי, התורה לא מפקרה את הפירה של גוי, מכיוון שגוי איננו מצווה במצווה זו. ולפי שתי הדרכים בביס יוסף, אני חושב שמבוא על ההדיה בדבריו, רחמונה אף קרה, זה לא הוויכוח. אלא שביס יוסף כותב שתי ספרות, אף על פי שזפקת הדמלכה ורחמונה אף קרה, עדיין יש חיוב תומס המייסס. סברה ראשונה שהוא חידוש גדול, שאנחנו נפרש אותה בהמשך השיעור. התורה מפקירה, אבל אם הבעלים לא מפקירים, יש חיוב תומס המייסס. גם אם לא נקבל את הסברה הזו, ואביס יוסף ער לכך שמדובר בחידוש עצום, אבל מסתבר שהתורה מפקירה רק פרש של יסוד שמחויב במצווה הזו. אבל שדה גוי שפטור מן המצווה, התורה גם לא מפקירה את הפירות. ולכן אני סבור, לכולי עלמא, הפקעת דמלכה. אז הבה נבקר בכמה מקורות. קודם כל גמורה מפורשת, בו ומציע למת הסומד א', שהפקה של פרש שבי, אז הפקעת דמלכה. מה הקשר לבוא ומציע דף למתת? הגמור עוסקת שם כיצד בייסדן מתייחס ונוהג בנחוסם ניטושים וריטושים, עם נון ועם ריש. נחוסם ניטושים, נחוסם ריטושים זה נכסים שהבעלים הרחיקו נידוד, נמצאים במקומות רחוקים ואנחנו לא יודעים מה קרה איתם, למה הם עזבו את השדות. והגמור שואלת מה זה ריטושים, מה זה ניטושים? וגם הוא אומרת, ניטושים זה כאשר הבעלים נאלצו לברוח. לא משום שכך הם רצו וכך הם החליטו, אלא בעל כוחם נאלצו לברוח. וגם הוא מוכיחה מהפסוק שזה אתה קראנו, נתחלנו את השיעור. ושביעס תשמתנו וניטשתו. הפקה של שביעס הפקת דמלכה. כך גם נחוסם ניטושים זה כאשר הבעלים נאלצו לנטוש את השדות שלהם. הרי להדיה ששבי אז הפקעת דמלכה. וזה המקור המפורש ביותר, ואף על פי כן אני אומר, אין כאן ראיה כלל וכלל, אפילו לא שמץ של ראיה. לפעמים לשונות בפי חז"ל, יש להם משמעות לגמרי אחרת מאותם הלשונות בפי הפויסקים או האחרונים. אז האחרונים כשמפלפלים בשאלתה הזו, הפקעת דמלכה זה הפקר שהתורה מפקירה. אבל זה לא כוונת חז"ל. אנחנו מוצאים בדיוק אותו ביטוי, אותו לשון, הפקת דמלכה, לגבי שביעס. סוגיה נוספת, באותו מסכת, בו ומציע קובוב עמוד א'. ושם מדובר באיסור אבוידס האורץ ואבוידס ואילוניס, והגמורה קוראת לזה הפקת דמלכה. שם לא מדובר בשום הפקר. שם הנושא איננו בעלות.
לא הפקר, לא בעלות ולא ממונות. איסור אבוידס אורץ ואילורץ, וגמור קוראת לזה הפקעת הדמלכה. רשי בדף למטס מפרש הפקעת הדמלכה, מצווס המלך. בלשון חזל הפקעת הדמלכה זה מצווה שנכפה על האדם. לא מרצונו, אלא הוא מחויב בו. הפקעת הדמלכה זה מצווס המלך. וזה הדמיון לנכסים ניטושים. נכוסם ניטושים, אף אחד לא הפקיר את השדות שלו, אף אחד לא יכול להפקיר את השדות שלו. אבל העובדה שהוא נאלץ לנטוש את השדות, לא משום שהוא רוצה לעשות כך, לכן זה לשון נטישה. וזה המשמעות, והשביעס תשמתנו וניטשתו. הפקעת הדמלכה זה מצווה שמלך. הפקעת הדמלכה זה מצווה שנכפה על האדם. והחזל משתמשים באותו לשון בבו ומציע בשתי סוגיות, לגבי הפקר הפרס בשיעס, ולגבי איסור אבוידס האורץ בשיעס. ולכן מכאן, דווקא המקור היחיד שבו אנחנו מוצאים מפורשות שהפקר שביעס הפקעת הדמלכה, ודווקא פה אני אומר, אין ראיה כלל וכלל. ובכל זאת אני חושב שיש שש ראיות תקפות לגמרי. אני מצטט את לושן הרמב״ם, פרק ד' הלוך החוב ד'. מצווס עשה להשמיד כל מה שתויציא אורץ בשביע שנאמר בו, אורץ תשמיתנו ונטשתו, וכל הנועל כרמו והשג שדהו בשביעס ביטל מצווס עשה. למה הרמב״ם לא כותב כל הנמנע מלהפקיר ביטל מצווס עשה? תשובה פשוטה, כי אדם לא מצווה להפקיר. הדרך היחידה לבטל את המצווס עשה, נויל קרמוי, סג שדהו. סג מלשון גדר. לוי ססה גבול ריחו. עשו סייג לתויר. סייג זה גדר. הנויל קרמוי והסג שדהו עבר על מצווה ססי. הוא צריך לנהוג מנהג ההפקר. הוא לא צריך להפקיע. ואני חושב שזה ראיה מפורשת וגמורה מלושן הרמב״ם. משנה מפורשת. קליים פרק זיין משנהי. מי שזורע קליים בשביעס, אין בידו לאסור את הפירות, משום שאין עוד המויס עדו ושיינו ישלוי. אם הוא זורע קליים בשביעס, הוא לא צדיק גמור. מן הסתם הוא גם לא הפקיר את השדה. ואף על פי כן, זה הפקר. אין עוד המויס עדו ושיינו ישלוי. וחזל לא חילקו, אם הוא בא להם, הוא לא בא להם, כן הפקיר, לא הפקיר, ומן הסתם הוא לא הפקיר, כי הוא זורע קליים, ואף על פי כן, אין עוד המסוד המשנה שלו, הרי שהתורה מפקירה. יש ירושלמי, שביעס יוד עמוד בייס. מחלוקת אמרו, מאמס היודם זויכה בפירותיו בשביעס. אדם שמלקט את הפירות שלו, ממתי הוא זוכה? כי אדם רשאי ללקט פירות לצורך אכילה, או איזה שבס הוא עושכם לאוכלו. מתי הוא זוכה? חד אומר, זה מחלוקת אמרו, לפי שיטה אחת, כשהוא נותן לתוך הכלי, כי כלב שלו דם קודם לא. שיטה שנייה אומרת לא, מכיוון שהוא חושב שהפירות שלו, ובאמת הם לא שלו, הוא לא מתכוון לקנות, ולכן הוא לא זוכר. פירותיו, זה הלשון, מאמס אודם זוכר פירויסה, וכך פרשו הפני מוישה והקור בנועדו. מדובר במי שמלקט פירות, מסדה שלו. הוא צריך לזכות בהם. הוא לא הפקיר. הרי לידי כותב הירושלמי, למה הוא זוכה? למה הוא לא זוכה? כי הוא חושב שם שלו. הרי מבוא על ההדיה בפירותיו. הוא לא הפקיר את השדה. הוא חושב שהפירות הם שלו. ואף על פי כן, הוא צריך לזכות בהם, כי הם הפקר. כי התוירו הפקירו. ירושלמי מסכת פיה, חוף היומד א', סוגיה מרתקת. בירושלים יש הסתפקתא, יש אי בעיה. האם הפקר בייזן פוטר מתרומס המייסס? אני לא יכול היום להיכנס לעומק בסוגיה של הפקר בייזן. ומה הספק? מה בין הפקר של בייזן להפקר של יוחד? החזון איש דן בסוגיה הזו. שביעס סימן חוף. אני בספרים שלי, בכמה מקומות, בעיקר במסכת גיטין, הרחבתי מאוד בגדר של הפקר בייזן, אבל זה לא מענייננו כרגע. בכל אופן, ירושלמי מסופק, הם הפקר בייזן פויטרום, תומס המייסס. ירושלמי מוכיחה, מחכומים שהחליטו לעבר את שנס השמית, או הוסיפו חודש. החודש הנוסף, זה בייזדן,
זה הפקה בייסדן, ואף על פי כן פטור מתרומס המייסס, הרי שהפקה בייסדן פותר. אם תמצא לא אמר שהתורה לא מפקירה, התורה רק מצווה על האדם להפקיר, אז זה לא הפקה בייסדן. מה זה קשור להפקה בייסדן? הוא זה שהפקיר. הוא מצווה במצוות התורה, והוא זה שהפקיר. זה כמו כל הפקר. מבוא להגיע מדברי הירושלמי, לא, התורה מפקירה. ואם חכמים הוסיפו חודש, חכמים הפקירו, ולכן הוכיחו מחודש העיבור שהפקה בייסדן פוטר מתרומס המייסס, ואני חושב שגם זו ראיה גמורה. חוזרים לבבלי, נדור מם בייז עומד בייז. שם כתוב, המוד הרנוע מחבר לא יכול להיכנס לשדה שלו ללקוט פירות, אפילו בשנת השביעית, כי התורה לא מפקירה את השדה. אבל הוא מותר לו לקחת פירות. וגם הוא שואל, אם הוא לא יכול להיכנס, איך הוא ייקח פירות? באילן הסמך למיצר, והענפים נוטים לרשוס הרבים, והפירות הם בהישג יד בלי להיכנס לחצר, אבל מכל מקום, הפרס הם הפקר. וגם הוא אומרת, אף קרה. רוב הראשונים גורסים, רחמונה אף קרה, ולכן הוא תמיד רשאי ללקות פירות, ולא חשוב אם פלוני כן הפקיר, לא הפקיר, אם מוכר שוקות נוגות וברדס, רחמונה אף קרה. ראיה השלישית היא ראיה מן הסברה. והחתן היקר שלי, הרב הגאון המצוין, יד ימני, רבייניש, כל התלמידים שלו מכירים את רבייניש, כי הוא הבקיע הגדול ביותר במחסו, שהוא מכיר את המחסו שיותר טוב ממני, והוא טען כנגדי, לא כנגדי, אלא כתנא דמסייעא, אם תמצא רואים שצריך להפקיר את הפרס, אין עוד מפקא דבש יניש אלוהי. ולכן אדם צריך מדי פעם לצאת לשדה ולפרדס ולכרם ולראות האם הפרס כבר חנתו, האם הם גדלו שליש, האם יש בהם קידוש שביעית, ואז הוא צריך להפקיר אותם. הוא לא יכול להפקיר בלי לפני שהפרס גדלו, ולא מציין בשום מקום שאדם צריך כל יום או כל יומיים או כל שבוע לבדוק את הפרי ולהפקיר את אותם הפירות שכבר הגיעו לידי בשלות והם ראויים למאכל ויש בהם קידוש שביעית. הרי הקצויס בסמרי שיהודה עליו דוחה את שאת הסבך שכותב שאדם יכול להפקיר דומה של הבורי יוילם, וצודק הקצויס 100%, זה גם הוא מפורשת בבובקרמה סמכתת, כשם שאין עוד מקלו דומה של הבורי יוילם ואין עוד מקדש דומה של הבורי יוילם, אדם גם לא יכול להפקיר דומה של הבורי יוילם. ולא מצינו שצריך להפקיר כל פרי ופרי במועדו. גם מכאן ראיה, פקעת דמלכה, התורה מפקירה. אפשר לפרפר בסוגיה הזו. הסטייפלה, קרס ינקם לדורם חוף חס, רוצה לחדש שהפקה שפרש שביעי זה כמו דקה לפרויסוב. העץ מופקר לעניין פירותיו, ולפי זה, זה לא דובר של הבורי יוילם. כמו יודאי למעשיהם, כמו דקה לפרויסוב, לא דובר של הבורי יוילם. אבל אני חושב שזה חידוש גדול. לא יכול להעריך בזה. גם הסטייפלה מתחבט והוא מביא ראיות לכאן או לכאן, לפי פשוטם של דברים, רק הפירות הם הפקר, ואם כן, גם פה מוכח שלא האדם צריך להפקיר, זה לא תלוי ברצון שלו, התורה מפקירה את הפרס, ואני חושב, כולי אלמה מוידה. יש חידוש גדול באיגרס מוישה, וקשה לי לקבל את זה, חלק ג' סימן צדק ביורדיה, והוא כותב, שאף על פי שהתורה מפקירה את הפירות, גם האדם צריך להפקיר. כמו שמצינו בקדוש זבחוירה, בחור קדוש מפת הרחם, ויפר פיקן אדם מצווה להקדיש, אבל זה גזר הסקוסב רק בקדוש זבחור. בשיעורים שלי שעדיין לא נתפסו כמדומני, אני טוען שיפר פי שבחור קודש מפת הרחם, יש תוספס קדושה שאדם צריך להקדיש, וזה תוספס קדושה, כי אחרת אי אפשר להבין למה בחור זה דובר הנודור. וגם הוא בן הדור אומר את זה דובר הנודור, כי אדם צריך גם להקדיש, אבל אם זה רק פתום ממילה, אם זה רק מילים, למה זה דובר הנודור? ולכן אני חושב שיש תוספת קדושה, אבל אין הפקר על גבי הפקר, אין כזה דבר יש תוספת הפקר, ומתי למפקירה אין טעם שגם הבעלים יפקירו, כך נראה לי פשוט, לא כיגרס מוישה, וראיתי מי שמביא את אותה הסברה בשם רב שמעון זלמן, ואני כתלמיד הדן לפני רבי יוסף בקרקע, המנחה שלוים אביגרס מוישה היו גדול היוילם, והם בדור שלנו, הם הניחו יסוידס עצומים בשדה ההלכה, אבל תלמדו וללמוד
אני צריך ולא נראה לי כדבריהם. אני חוזר לענייננו. אני חושב, כפי שהוכחנו זה אתה, לכולי אלמה, פקת את המלכה, רחמונה אף קרה, וכלשון הראשונים בן הדור הממבייז. אז איך אומר רבי סיוסף, אף על פי שהתורה מפקירה, אם אדם לא מפקיר, זה חייב תשומת סמייסס. האם נאמר בהפקר גמור? אם אדם הוא בריון. הפירות הפקר, אבל הוא לא נתן אף אחד ללקט פירות. האם זה חייב תשומת סמייסס? לא מתיישב על הלב כלל. הפקר זה הפקר. מה בכך שאדם לא נותן לאף אחד לגשת? ומה זה חשוב אם הוא בעלם או לא בעלם? יש שדה הפקר. עומד שם בריון, והוא קורא לחברים שלו ללקט פירות בשבילו, לא נותן לאף אחד להיכנס. האם נאמר שזה חוזה להיות חיה בתומס המייסס? ולכן אני רוצה לומר יסוד גדול. אני חושב שלכולי אלמה זה הפקעת הדמלקה. אבל יש לי פירוש אחר לגמרי בהפקעת הדמלקה. ושימו לב, אני יודע שזה נשמע חידוש גדול, אבל אני משכנע מזה. כאשר הקודש ברוך הוא רוצה להפקיר פרש וייס, הקודש ברוך הוא לא צריך לעסוק בקניונים. הקודש ברוך הוא לא עוסק בקניינים. הקודש ברוך הוא לא עוסק בחלויסים. ואין לקודש ברוך הוא צורך להפקיר את הפירות של פלוני כדי להתיר אותם לאלמוני, דבר מלך שלטון. הקודש ברוך הוא בעל הבית. והקודש ברוך הוא אומר שכל אחד רשאי ללקט פרש וייס ולאכול אותם כרצונו. אבל זה של פלוני. אומר הקודש ברוך הוא, מה אכפת לך שזה של פלוני? זה של פלוני, אבל אני מתיר את זה לאלמוני. יש בעלות, אבל הבעלות אין להם משקל. יש בעלות, אבל הבעלות של פלוני לא אוסר על אלמוני לקחת כחפץ לבבו, כי כך ציווה הקודש ברוך הוא. יסוד הדבורים, כאשר הקודש ברוך הוא רוצה להתיר פרש וייס לכולם, אין לו צורך להפקיר אותם. הקודש ברוך הוא לא עוסק בחלויסים, הקודש ברוך הוא לא עוסק בקניונים. הקודש ברוך הוא משמית, הוא לא צריך להפקיר. והשוויס תשמתנו וניטשתו. והקודש ברוך הוא אומר, כל אחד רשאי לקחת פרש וייס. לא חשוב של מי הם, של פלוני או של אלמוני, הם מותרים לכולם. זה מציל של הפקר, לא חלויס דין של הפקר. ולכן, הבעלים הוא בעלים, אבל אין משקל לבעלות שלו. אין כוח בבעלות שלו לאסור על אחרים. אבל מכיוון שהוא בכל זאת בעלם, אם הוא לא נוהג מנהג הפקר, יש חיוב תרומת המייסס, וזה החידוש העצום של רבי סיוסף. וזה דיין חידוש עצום. אבל לדרכנו יש טעם בדברים. ללא דברינו, אין טעם בדברים, אי אפשר להבין אותם. כי מלטה דפשיטה שפירות שהם הפקר גומש, הפקירו הבעלים, פטורים את תרומת המייסס גם הם מנדהו. אם הבעלים או מישהו אחר מעכב, מנהרה בהם לקחת. הפקר זה הפקר. אבל מכיוון שהמשמעות של הפקר הרחמונה, של הפקת הדמלכה, זה לא חלויס דין הפקר, אלא מציל של הפקר, כאשר אין מציל של הפקר. כי הבעלים, והוא באמת בעלים, והוא מעכב, זה חוזה להיות חיים בתומס ומייסס. אבל רבי סיוסף מסופק בחידוש הזה, ולכן הוא כותב, גם סברה אחרת, שהתורה כלל לא מפקירה את הפירות של גוי. ואני אומר, הספק של רבי סיוסף זה לא האם לקבל את החידוש שלי או הפקר גומר, לא, פשיטה לי שאפקר הרחמון זה לא תורה ספקר, זה לא חלוי ספקר. הספק של רבי סיוסף, האם די במציאות שהתורה מתירה לפתור תרומת המייסס, גם אם הבעלים לא נוהגים מנהג הפקר. ואני חושב שמדובר כאן בהתבוננות עמוקה ביותר. אז מצד אחד אני אומר, כולי אלמא מועדים הפקעת הדמלכה, אבל הפקעת הדמלכה אין פירושו כהבנה המקובלת שהתורה הפקירה. התורה לא, הקודש ברוך הוא לא עוסק בחלויסים, והקודש ברוך הוא לא צריך להפקיע בעלוס כדי להתיר את הפרס לכל אחד. אבל, וזה
תוספת על גבי תוספת. בפועל זה הופך להיות הפקר. זה לא יגור המיוש. אם התורה מתירה לכולם לקחת, בפרט כאשר הבעלים נוהגים כמיסס התורה, זה הפקר דממילה. יש בהרבה מקורות הפקר דממילה. יש לפעמים הפקר בלי הפקרה. הדוגמה הקלאסית, הכי בולטת, זה ייאוש. שוב, אני לא יכול להפליג לכל סוגיה לחוד, אבל במנחסו שבבא קמא סמן מם במדורה קמא, פלגתי להוכיח, לא כדיבר הקצויס בתופי ולא כדיבר הנסיבס, שהם הבינו שיאוש יש בארץ, אני אומר, ייאוש זה הפקר גומר, ייאוש זה הפקר בלי הפקרה. ולכן, התורה לא צריכה להפקיר, התורה מתירה לכל ילמה, היא שוללת את התוקף של הבעלות, וממילא זה הופך להיות הפקר. אבל כאשר הבעלים לא מקיימים מצוות התורה, זה הספק של רבי יוסף, יכול להיות שאז זה לא הפקר, ויכול להיות שאז יש חיוב תומס המעשה לדרכנו. ניחא לי ליישב, וזה סוגיה שהחזון איש מאוד מאוד מתחבט בה. אז יש ירושלמי מסכת פיה סימן דף חס, ולפי ירושלמי פר שביעס הפקר גם לבהימה, והחזון איש לא מבין. מדובר בחזון איש סימן יו דלד עוז דלד, מה שייך הפקר לבהימה? כל המושג של הפקר זה עניין של זכויות ממון. בהימה אין בו זכויות, אין בו בעלות, אין בכלל זכויות לבהימה. אז מה זאת אומרת אני צריך להפקיר לבהימה? הפקר כמושג ממוני לא נתפס אלא בין בני האדם. זה התבוננות עמוקה של החזון איש. אבל אני אומר, ההפקר של שביעס זה מציאות של הפקר. המציאות של הפקר רלוונטית גם לגבי בהימות, כי זה בהנוגע של האדם. אתה לא יכול לנהוג מנהג בעלים. התורה מתירה. והתורה מתירה פר שביעס לכולם, והתורה מנטישה, והשביעס תשמיטנו. ואם אתה מונע מבהימות, אתה נוהג מנהג בעלים. זה דרך הבעלים, ולכן גם לבהימות צריך להפקיר. עוד רגע אדברה, וגם זה יסוד חשוב מאוד. יש משנה פרק ד' מסכת שביעס שעשו לקצוץ עצי פרי. ממתי עשו לקצוץ עצי פרי? מהזמן שבו הם מתחילים לתת פרי. הפרי מתחיל להתפתח מהחנות. ויש הרבה פרוטים במשנה זו. פרק ד' משנה י'. כותב הרמב״ם בפרש המשנה, מי שקוצץ אילן עצי פרי כאילו גוזל הסרבים, גוזל את בני האדם. תמאים מפורשי המשנה, למה לא מפרש משום לאוכלו ולא להפסד? פסוכים נום בייז, רבנו עבדיה במשנה מפרש לאוכלו ולא להפסד, ושומעתי טעם אחר, גוזל בני האדם. מעניין שרבנו עובדיה לא מצטט את הרמב״ם בשמו, אלא כתב כך, שמעתי. והתוסף יום טוב אומר, שמעת? ראית? הלא, כך כתוב ברמב״ם. אלא שהתוסף יום טוב תמה על הברטנורה, למה הוא חשב שזה טעם אחר? לא נראה לי, אומר התוסף יום טוב, שהרמב״ם יחדש מדעת את הנפשי טעם נוסף על פשטס הגמורה. לא אכלו ולא להפסד. ולכן אומר את היסיום טבע הרמב״ם כך מפרש את לא אוכלו ולא להפסד, כאילו גוזל בני האדם. רב שלום ההגש שין סמך טס בחוי שמשפוט מצטט את הרמב״ם, והוא רוצה לחדש לפי דברי הרמב״ם מבט חדש על כל המושג של ההפקר. לא שההפקר אין לו בעלים, אלא ההפקר שייך לכל העולם, כאילו בעלות משותפת של כל העולם. או בעולם הישיבס יש כזה חקירה, ואני חושב שזה אין האוזן יכולה לשמוע, וזה רעיון שאין לו מקום. הפקר שייך לכל העולם. אין כזה דבר שייך לכל העולם. מה שייך לכל העולם לא שייך לאף אחד.
ולפעמים אני אומר, צריך לחזור לחדר. צריך לזאת לחדר, איך שהמלמדים למדו אותנו, מילטה דה פשיטה, הפקר זה הפקר, הפקר זה ממון שאין לו שום בעלים, ואין שום ראייה מדברי הרמב״ם. ולכן אני מסתייג גם ממה שכתוב במנחה שלוים על שוויאס, הוציאו לו מנחה שלוים על שוויאס, ושם גם רבי זלמן אומר, שההפקר של שוויאס זה גדר אחר, וזה ההפקר ששייך לכל העולם. הפקר של שוויאס זה כמו כל הפקר, שהרי למדנו הפקר משוויאס. זה שיטס ביסיל על פי לגבוב של מסכת פי במשנה. אמרתי מקודם שהפקר של שוויאס זה מציאו של הפקר, כן, אבל בכל אופן זה מציאו של הפקר, שבאופן טבעי יוצר גם דין של הפקר, כפי שהסברנו מקודם, אבל מכל מקום. אני חושב שכוון הסלם בן פשוטה, וכדרכוי של הרמב״ם בהרבה סוגיות להוסיף טעם וטבלן מסברה גם למצווה סתוירה, גם למצוות דיורייס. זה דרכו של הרמב״ם, כל מי שבקי ברמב״ם מכיר את זה. והרמב״ם אומר, פרש ויה זה הפקר, אבל בניגוד לשאר הפקר, התוירה מפקירה פרש ויה לאכילת בני ישראל. הפירות מיועדים לכולם, הם לא שייכים לכולם. הם לא שייכים לאף אחד, זה הפקר, אבל הם מיועדים לכולם. כך כתוב, ואויסו שבס אצלכם לאוכלו. התחלנו את השיעור היום בפסוק, ואוכלו אביוני עמך. הם מיועדים לכל בני ישראל, ולכן זה כמו גזל רבים. כמו שמצינו גזל השבט. גזל השבט, פלפלתי גם בספרים שלי. כדרכנו אנחנו נוגעים בהמון סוגיות, אבל לא נוכל להרחיב בהם, אני רק מר עמוקים. יש שתי דרכים להבין את המושג גזל השבט. האם זה בעלות גמורה של שבט, כן, וזה דין גזל, או שמה? תומס המייסס, שייכים, הם מיועדים לכהנים, מיועדים ללווים, ולכן מי שמפסיד תרומה, זה גזל השבט. הוא פוגע בשבט כולו. לא דין גזלן וגנב ממש, אלא זה המהות של גזל, כך גם כבון עשה רמב״ם. והרמב״ם מסביר את האיסור של האוכלו ולא להפסד. כי הקודש ברוך הוא רוצה שבני אדם, בני ישראל, יהנו מהפירות האלה. ואוכלו אביוני עמך, ועכשיו זה לחם לאוכלו. ולכן זה כאילו גויזר בני יודם. וברור שהרמב״ם לא מתכוון לחדש טעם נוסף, אלא להסביר את האיסור להפסיד פרס שוויאס. אז עסקנו היום בעניין הדיומה בסוגיה חביבה ומרתקת מהלכה שמיט ויובל, שהוא גם פרשת השבוע. אבל אנחנו בכל זאת רוצים רעיון על פרשת השבוע, בפרט לחובת שבס קודש. אז שבס קודש הוא אנחנו קוראים ואל המשפוטים. ואל המשפוטים אשר תושם בפניהם, מביא רש"י, מה ראשונה מסיני אף אלה מסיני. וזה מעורר תמיה. וכי לא ידענו, תרי"ג מצוות ניתנו בסיני. תורת המשפטים לא שונה מכל חלקי תורה. כל התורה כולה ניתנה בסיני, פרשת המשפטים ניתנה בסיני. מה רבוסי יש כאן? שאלה נוספת שהרמב"ן כבר עומד עליה. למה פרשת המשפטים מתחיל דווקא בעבד עברי? פילי פלויס, הרמב"ן בדרכו העמוקה כותב, שהמצווה של עבד עברי, מצווה זו רומזת דבורים גדולים במעשה בראשיס. רומזת דבורים גדולים במעשה בראשיס. הרמב"ן קצת מגלה טפח, מכסה טפחיים כדרכו. כמדומני, יסויד הדבורים. בני אדם טועים, כשהם חושבים שתורת המשפטים זה זה היה מנש, תהיה אדם הגון, תנהג בעדינות. והתורה כאילו מאשרת ומחזקת שלא מספיק שאדם צדיק בין אדם למוקוים, הוא גם צריך להיות הגון ולהיות אדם טוב ואדם הגון ואדם ראוי. וחושבים שכל דין המומנס בעצם מבוסס ביסודו של דבר על ההגינות והיושרה האנושית. לא. מסכת אבויס
מסכת היחידה שעוסקת במידות טובות, לא בהלכס הפסיקתא. מנחסו של אובויס עדיין לא יצא לאור, אבל אני מקווה שבקרוב, ספר נפלא שאני משתוקק כבר להוציא את זה לאור. ובתחילת המסכת הסברתי למה דווקא מסכת זו קוריה אובויס, ולמה דווקא מסכת זו מכל המסכתות כולם מתחילה בששרת המסוירו. והסברתי שזה בא ללמד להוציא מליבם של בני אדם, כפי שאמרתי מקודם, אנשים חושבים שהמידות הטובות הן מידות אנושיות. כל אדם ישר מבין אותם, וחכמים הם באו לאשר. לא. קודש ברוך הוא הסתכל ביורייסה ובורא אלמו, והיסוד הזה חשוב, זה הקטע הראשון במדרש רבה, פרשס בראשס. התורה אומרת, אני הייתי כלי אומנוסוי של הקודש ברוך הוא, בנויג שביואי למלך בוי נפלת לנהנה בוי נמדעס עצמוי, אלא מדעת האומן, והאומן גם הוא לא בונה מדעת עצמו, זה לא איך שנראה לו בראש שלו, אלא דיפטרוס יש לו ופינקסאות יש לו, ומתוכם הוא מתכנן איך לבנות את הבית. ככה הקודש ברוך הוא, מבט בתורוסוי ובורא את העולם. התורה היא תוכנית האב, וכאשר הקודש ברוך הוא בא לברוא את העולם, הוא מסתכל בתורה ובורא את העולם. בזוהר הקודש שכתוב עוד יותר חזק, חלק א', קוף דלת כמדומני עמוד א', תוך הזי כד בוי הקודש ברוך הוא וסלק ברעוסי למברי אלמה, כאשר עלה ברצונו של הקודש ברוך הוא לברוא את העולם, הווה מסתכל ביורייסו ובכל עובדה ועובדה דבורו הקודש ברוך הוא, בכל דבר ודבר, לא רק מבט כללי, בכל פרט, בכל עניין, בכל דבר שהקודש ברוך הוא ברא, כל עובדה דעובדה דבור הקודש ובריך ביעל מהווה מסתכל ביעלייסה ובור אלי, כל דבר נברא מן התורה. כאשר הקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה, ואני אומר, כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה בעשרת הדיברות לא תנאף, נקבע בטבע האנושי שאני עוף הוא דבר משוקץ, מתואב ופחות. כאשר הקודש ברוך הוא אומר לא תגנויבו, נקבע בנפש האדם מידת היושר, היושר הממוני. נפש האדם גם הוא נוצר על ידי הקודש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא ברא את הכל. כל המידות הטובות שבעולם נובעים מן התורה. הקודש ברוך הוא בורא את האדם כאשר הוא מסתכל במצוות התורה, בורא את השמיים, את הארץ, מסתכל ביורייסה. כל דבר ודבר שהקודש ברוך הוא ברא נובע מן התורה. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תעיד בריח האש את שוקר, לא תחמוד אש שריחו. כל אלה מונחים בנפשו של כל אדם הגון, של כל אדם ישר, הם הונחו בליבו של אדם על ידי התורה, כאשר הקודש ברוך הוא ברא את העולם. ולכן גם מידות טובות וגם היושרה בדיני ממונות, מה אלו מסיני אף אלו בסיני, הכל זה רצון השם, וזה תוכנית האב שהקודש ברוך הוא חקק בטבע העולם. יסויד ושורש אבוידה מגלדוי לי החסידים הקדושים מבני אשכנז, שער א' פרק חס, יש התבוננות מופלאה. חסידים רגילים, והיום לא רק חסידים, גם רבים אחרים, כשבאים לקיים מצססי אומרים, הנה אני מוכן מזומן לקיים מצססי לשם יחוד קדוש ובריחו. סוד השורש אבוידה אומר שכך ראוי לומר גם במצוות שבין אדם לחברו. אדם מכין כוס קפה לאבא שלו, כוס תה לאמא, שיאמר לשם יחוד קדוש ובריחו. הוא בא להשיב אבוידה, הנה אני מוכן מזומן לקיים מצססי. לא רק כשאתה בא להתיישב בסוכה בלילה ראשון, ולא רק לפני אכילס מצה, ולא רק לפני בורח שאומר, הרייני מזמן אספילה הוידויס, גם במצוות שבין אדם למקום, מה אלו מסיני אף אלו מסיני, מה אלו מקדשים ומתארים את עושיהם, אף אלה מוסיפים קדושה וטהרה, כולם רצון השם, וכולם שווים במשקל. המצווה של עבד עברי,
מצווה שבין אדם לחברו, אבל יש התבוננות מופלאה. חז"ל אומרים בקידושין שאם יש לאדון קר אחד, קצת אחד, הוא צריך להקדים את העבד לפניו. שום מערכת חוקה אנושית לא תאמר כך, שהרי בסופו של דבר אני האדון והוא העבד. הוא שייך לי, הוא שלי. באו חכמים ואמרו, כי תאהב לו ימח, יש לך קר אחד, הוא ישם בו ולא אתה. וזה מוכיח שגם המידות הטובות וגם ענייני הממון והיושרה הממונית צריך ללמוד מן התורה וצריך ללמוד מחכמים, ולפעמים הם הולכים הרבה מעל ומעבר לטיבו של אדם, לשכל הישר. ולכן דווקא מסכת טובס קרויה אובויס, כי בענייני המידות, לא רק בהלכס שבס ולא רק בהלכס נדה ולא רק באבן העזר, גם חוש המשפט ולא רק חוש המשפט, גם המידות הטובות, את כולם אנחנו צריכים ללמוד מחכמינו, מהתורה הקדושה שבכתב ושבעל פה. הרבה פעמים אמרתי רעיון נפלא, סנהדרין דף י' א', מסופר על רבי גמליאל שיזמין, ביקש שיזמין לו שבעה אנשים לברת השנה, אין מעברים אלא במזומונים. בפועל הוא מוצא שמונה. הוא אומר, מי שעליו שלא ברשות חייב, חייב לצאת את החדר. שמונה קוטן יוצא. וגם הוא אומר, מניין הוא למד לעשות כן. ולמה הוא יצא? כדי שלא לבייש אדם אחר שעלה שלא ברשות. וזה מתחיל עם רב חייא מן האמוראים. רבינו הקודש נכנס לבית המדרש והוא מרגיש ריח של שום, והוא אומר, מי שאכל שום יצא. כנראה שרבינו הקודש לא יכול היה לסבול ריח של שום. רב חייא יוצא וכולם יצאו אחריו. למחרת פוגש רב שמעון בר רבי את רב חייא ואומר לו, למה אכלת שום? למה גרמת צער לאבא? ורב חייא אומר, חס וחלילה, לא הייתי עושה זאת. אז למה יצאת? כדי שלא לבייש את מי שאכל שום. והגמרא שואלת, מניין לרב חייא שכך צריך לנהוג? הוא לומד מרב מאיר, רב מאיר למד משמולו קוטן, שמולו קוטן לומד מישוע בן נון, וזה חוזר עד לקודש ברוך הוא. והגמרא שואלת, רב חייא מניין לו? הוא למד מרב מאיר, רב מאיר מניין לו? הוא למד משמולו קוטן, שמולו קוטן מניין לו? פילי פלאות, כל הברייסס נוסחו על ידי רב חייא. סתם משנה רב מאיר, רב מאיר היה גדול תלמידיו של רבי עקיבא כמבוא בערב בן י"ג. בשום מקום אחר בש"ס חז"ל לא שואלים, רב חייא מניין לו? צריך ללמוד מרב מאיר, רב מאיר מניין לו? אלה גדול התנועם ואמרו, הם חידשו אלפי הלכות, כל הברייסס, כל המשנייס. למה רק פה כל אחד צריך ללמוד ממישהו אחר עד שחוזר עד לקודש ובריחו? כאן מדובר במידות, סתירה בין שתי מידות, מצד אחד שלא לבייש, להציל אדם מהלבנת פנים, מאידך והישם נקיים מהשם ומישראל. אסור אדם להחשיד את עצמו שיחשבו שהוא עובר עבירה. וזה הדילמה הקשה. בהלוכה בלומדס יש לנו כללים, אסדריך לא יססה, אין אסדריך לא יססה שיש בקורס, מחלוקת הקדמונה ממחסה אחד דוחה שני להבים, אבל במידות לא תמיד יש לנו כללים. גם במידס וגם במומנס וגם ביושרה וגם בטוב לב. מה אלו מסיני, אף אלו מסיני. כל זה חלק של תורת השם. וגם אלה אנחנו צריכים ללמוד. מחכמי התורה, מחכמי המוסר. מאלה שקידשו את ליבם ואת מוחם בעמל התורה. מתיקי השמוע. שקיבלו מרבותיהם ומי אבותיהם ואבות אבותיהם דרך של תורה, את הדרך נלך בה ואת המעשה אשר יעשון. ויהי רוצן שיהיה חלקנו עמוהם, שנזכה תמיד לקדש שם שמיים, שנזכה תמיד להיות שלמים במנודם למוקרים ובבינודם לחברוי, ואלה המשפוטים השתוסים בפניהם, שנזכה להגדיל תורה ולהדירה. שיהיה הגוד שבס לכולם. שבת שלום לכולם.